אני זורם איתך, אני זורם איתך. למאיה יש הקדמה. לא, יש לי שיר. שתקראי את המכתב, כבר יהיה רחוק. עזוב עכשיו שירים של לילה, נו. אבא, לאן אתה הולך? אבא, למה אתה לא עונה לי? איפה? אבא! למאיה איך נפתח עכשיו את זה? די כבר האשכנזים, די, נו! אצלה בראש מסתובב נחש, אני מסתובב אצלה. היה טובה. הנה אבי הגיע! חזי, תעמוד רגע.